ממש כמו נבואת העצמות היבשות, הכל קם לתחייה. יחיל מסתכל על שדה הכותנה שלו רגע לפני הקטיף, הוא מתקשה להאמין למה שהוא רואה. 30 שנה לא זרת הכותנה. 30 שנה, שאפילו יותר 35. ואני מאוד מקווה ששנה הבאה אני אעשה פי ארבע. אני דוחף את הכיוון של השקעות גדולות, ושיאפשר לי לעשות הרבה יותר כותנה. בימים אלו מסיימים לאסוף את הכותנה בכל הארץ, ומסמנים שנת צי לאחר שפל של שנים רבות, כששטחי הגידול קפצו פי שלושה מאשתקד. הקפיצה הגדולה הבאה בגלל עלייה במחיר כמובן, ההגבלה שלא לגדל יותר היא כושר קטיף. נותרנו עם מספר קטן של קטפות במדינה, אתה לא מתווכח פה עם שום סוחר, ולא עם השוק הישראלי. המחיר שנקבע הוא מחיר עולמי. הסיבה למחיר הגבוה היא הקפיצה בדרישה העולמית לאחר הקורונה ובצורת באזורי הגידול האחרים. כעת הכותנה זוכה לשם המחייב הזהב הלבן, כשהיא משאירה לחקלאי רווח של כ-1,000 שקל לדונם, לעומת 300 עד 600 שקל בגידולי שדה אחרים. הכותנה היא נסחרת לפי בורסה עולמית. הבורסה השתגעה, מה שנקרא, מחירים קפצו פי שלוש משנים שעברו. אין בגידולי שדה משהו שיכול להתחרות עם הכותנה. במדפתה כפר ברוך עובדים מסביב לשעון בתקופה הזאת על הליך עיבוד הכותנה, הפרדתה מהגרעינים שישמשו מזון לבהמות והכנת הריגים שישלחו לחול. זווית ישראלית חשובה לא פחות היא גלילי הכותנה, שהוכנסו לשימוש בכל העולם לפני כעשור, פרי פיתוח של קיבוץ משמר העמק. אך המראה האטרקטיבי שלהן מושך גם עבריינים. עשרות גלילים כאלו הושחתו השנה. יש לנו בעיות, זה לא כל כך פשוט, הבעיה שלנו היא כמו הבעיה של כל החקלאים, זה הפשיעה. הנזקים החקלאים והפשיעה החקלאית, לצערנו כמו כל הפשיעה בארץ. במשרד החקלאות מעודדים עכשיו את המגדלים המקומיים לזרוע יותר כותנה בשנים הבאות, אחרי שבניגוד למיתוס ותיק, הוכח שהיא לא צורכת הרבה יותר מים מגידולים אחרים. והם מאמינים שכבר בתוך כמה חודשים, שוב יצבו אלפי שדות, בלבן בויק. השוק העולמי צמא לכותנה, הוא צמא במיוחד לכותנה ישראלית שנחשבת ברמה בין הכי טוב בעולם. אנחנו יוצאים להפסקה נוספת ומיד אחריה, מחקר שמצא מעשים טובים מאריכים חיים וגם האברכים שבו...